כפי שאתם שמעתם, יש יותר ויותר כתבי יד, אבל לצערנו הרב יש פחות ופחות חוקרים שחוקרים אותם. יש איזה יחס הפוך בין הריבוי והנגישות ובין מספר האנשים שמקדישים את עצמם לא על חקר של כתב יד אחד, על חקר של כתבי יד באופן כללי. אבל לא צריכים להתייאש. שמעתם את ההרצאה של דניאל אברהמס וגם את ההרצאה של שרית. יש אנשים שקוראים באופן קבוע כתבי יד, כך שהדור לא לגמרי אלמן. מהדור הצעיר בולטת בהתמדה, קריאה בכתבי יד אשכנזים, מיד אני אומר משהו על זה, דוקטור נעמה בן שחר, שמן הדוקטורט ועד היום היא יושבת וקוראת כתבי יד שלפעמים איש לא קרא בהם ומפרסמת מאמרים. ההרצאה שלה תעסוק בעיקר בעניין אשכנזי, ואני הייתי רוצה לומר על זה שתי מילים. אנחנו לא אמרנו למרצים על מה לדבר. כל אחד בחר באופן חופשי. שרית בחרה לדבר על כתבי יד אשכנזים, ואימנואל גם כן, וגם נעמה תדבר על כתבי יד אשכנזים. זה חלק מתוך איזו התפתחות, שהייתי אומר, מאז אורבך, שהוא הקדיש לה גם לבעלי התוספות וגם להרוגת הבושם חיבורים גדולים, ניכרת עוד פעם התעניינות בכתבי יד אשכנזים שהם די מרובים ודי מוזנחים. אז דוקטור נעמה בן שחר, שגמלה את הדוקטורט באוניברסיטה העברית ועכשיו היא באוניברסיטת בן גוריון בנגב, תרצה על נרטיב הגולם על פי כתבי יד, עירור וביסוס. בבקשה. טוב. אז קודם כל אני מאוד מתרגשת ושמחה להיות באירוע כזה חשוב לכבוד פרופסור מלאכי בית אריה. אני אמנם לא מכירה אותך אישית, אבל גם היה לי כבוד מאוד גדול, ובעיקר כמו שפרופסור קפלן אמר, יש אנשים שמשתמשים בכל המחקרים שלך, אז אני אחת מהם, ולא רק בקטלוגים, אלא גם לדוגמה בפרק שירה, במאמר שלך על ספר חסידים, ואני מאחלת לך שבאמת תמשיך בבריאות איתנה, להמשיך ולזכות אותנו בפירות מחקריך. אז אני אתחיל. האדם המלאכותי, שלמרות חוסר הדיוק האטימולוגי, נכנה אותו כאן בשם שהתקבע, הגולם, הוגדר בין התרומות היהודיות החשובות ביותר לספרות הפנטזיה המודרנית, ויש שראו בו את אחד הסיפורים המשפיעים ביותר על התרבות הלא יהודית אחרי סיפורי התנ"ך. החל מהמאה ה-19 אנחנו מוצאים עניין הולך וגובר בנרטיב הגולם. אני משערת שכמעט כל אחד, יהודים ולא יהודים, מכיר את האגדה על הגולם שברא המהר"ל מפראג, ואנחנו מדברים גם על ספרים מפורסמים כמו פרנקנשטיין של מרי שלי, שמדברת על הגולם שקם על יוצרו, על המחזה פאוסט שמדבר על קוסם שבעזרת כריתת ברית עם השטן, הגיע לכוחות על-אנושיים, ובין היתר ברא במעבדה אדם קטן שיהיה לו למשרת. ובנוסף לכל אלה יש עוד עשרות רבות של סרטים, מחזות וספרים שנכתבו מהמאה ה-19 ועד ימינו בנושא הגולם. אנחנו יכולים לראות שמן המאה ה-19 הנרטיב היהודי העתיק על הגולם הפך לדימוי, למטאפורה, והוא לובש ופושט צורות רבות. מטבע הדברים, העניין הרב שעוררה אגדת הגולם היהודית הובילה גם למחקר אקדמי בנושא, ואני שמחה להגיד שגם פרופסור ליבס, גם פרופסור משה אידל וגם פרופסור צחי וייס שנמצאים כאן, עסקו ותרמו להנחת התשתית המחקרית בנושא הזה. אבל התמונה השוקקת הזאת של כל הספרים, הסרטים, המחזות, היא בעצם לא הייתה קודם לכן במקורות היהודים. כשאנחנו מדברים על כל החומר שקיים במקורות היהודיים מהעת העתיקה
ועד למאה ה-19 בנוגע לנרטיב הקולם, אנחנו מגלים שהנושא הזה הוא נרטיב יחסית שולי ומינורי ביהדות. בעת העתיקה למעשה יש לנו שני דיונים מרכזיים שדנים בבריאת אדם מלאכותי. הדיון הראשון ואולי המפורסם ביותר בא בתלמוד הבבלי במסכת סנהדרין, והוא מוצג בלשון לקונית ותמציתית מאוד של חכמים, ולכן באמת הוא עורר עניין וסקרנות ופורש בכיוונים שונים. הקטע פותח במשפט הבא שנאמר על ידי רבא: אם רצו הצדיקים היו בוראים עולם, שנאמר כי אם עוונותיכם היו מבדילים ביניכם ובין אלוהיכם. לאחר המשפט הזה יש עוד שני סיפורים קצרים. סיפור אחד על רבא שברא גברא, הוא שולח אותו לרבי זירא, זה שואל אותו כמה שאלות, כנראה הגברא הזה לא משיב, ומתוך הסיטואציה רבי זירא מבין שאין לפניו בן אדם שלם, והוא משיב אותו לאפרו. אחרי הסיפור הזה מובא עוד סיפור קצר על רבי חנינה ורבי הושעיה, שהיו עוסקים כל ערב שבת בהלכות יצירה, עד שנברא להם עגל משולש, אותו הם אכלו. הסיפורים הקצרים האלה זכו לפירושים שונים שנעו בין שתי קיצוניות. מצד אחד, אנחנו מוצאים חוקרים שפירשו את כל הסיפור הזה כקוריוז. זאת אומרת שלחזל יש הומור, יש כאן סיפור הומוריסטי, אירוני, שלא מדבר על הכוח הגדול של הבריאה שתמון אצל, אצל הצדיקים, אלא דווקא להפך. הוא מדבר על טבע האדם, וטבע האדם זה נטייתו לחטוא, ולכן האמירה הזאת של רבא בתחילת הקטע, אם רצו הצדיקים היו יכולים לברוא עולם, נגמרת בכל ענות חלושה, שהוא בקושי מצליח לברוא אדם שלם, ויש גם איזה עגל משולש שלא, שזה אולי שיא האירוניה, כי איך הם אכלו אותו בערב שבת אם אפילו אי אפשר היה לבשל אותו. ועל זה גם נוסיף את מצלול המילים, רבא ברא גברא, שר השיר שמח, זה מעיד על איזשהו הומור. הפירוש השני שניתן לסיפור הזה הוא כמובן הפירוש ההפוך. על פיו הצדיקים אומנם בני האדם נבדלים מן האל בגלל החטאים שלהם, אבל הצדיקים הגמורים הם נטולי עוונות. ומכאן שצדיקים גדולים לא נבדלים מן האל, ולכן גם הם, בדיוק כמו האל, יכולים לברוא. אמנם הסיפורים שבאים אחר כך מעידים על בריאה יותר סולידית, גברא ועגל משולש, אבל עדיין הם מעידים על איזושהי הצלחה בבריאה. המקור השני בעת העתיקה שיש שטענו שמדובר בו על בריאת גולם, הוא ספר יצירה. נושאו של הספר הוא הבריאה, וביתר דיוק הבריאה באמצעות 10 ספירות בלימה, וחבבית אותיות האלף בית. וכאן הנושא של הגולם נקשר בפרק האחרון שבספר. בפרק האחרון מתואר ההישג של אברהם אבינו שצופה בספר, ובעזרת אותם פעלים שמשמשים את האל בבריאה בפרקים הקודמים שלו, הוא מצליח להגיע להישג גדול שנחתם במילים ועלתה בידו. היו שהבינו את המילים ועלתה בידו, אנו היינו הצליח להגיע להישג חומרי ממשי וברא. מה הוא ברא? אני לא יודעת, אבל חיכה את האל בדיוק באותם פעלים. אז למרות הממצאים הדלים האלה, התיאור במסכת סנהדרין והפרק החותם את ספר יצירה, שעל אודות שניהם אין קונצנזוס, כי אכן מלכתחילה כיוונו הכותבים בדבריהם ליצירת אדם מלאכותי, שניהם היוו את הבסיס לדיונים על אודות הגולם שבאו לאחר מכן בימי הביניים. למעשה, במשך מאות שנים מהתלמוד ומזמנו ההעלום של ספר יצירה, אין לנו כמעט שום ידיעות, דיונים או עיסוק בנושא של בריאת אדם מלאכותי ביהדות. שינוי מהותי מתרחש בשלהי המאה ה-12, ואני ארצה למקד את דבריי בשני חוגים שבאמת גם קרובים מבחינה גיאוגרפית, חוג הכרוב המיוחד מצפון צרפת וחוג משפחת קלומנימוס מאשכנז. בשניהם כל הנרטיב של הגולם עולה מחדש בצורה תוססת, חיה וצבעונית. אז אני אפתח בחוג הכרוב המיוחד, וכאן דווקא המחקר בכתבי היד
העמיק את הקושי בהבנת מקורות היניקה של החוג. אני אעשה באמת בקיצור נמרץ את הקונטקסט של החוג הזה. ידועים לנו רק שלושה חיבורים מן השכבה הראשונה של החוג, שאני סבורה שהם נכתבו גם על פי הסדר הכרונולוגי הבא. פירוש ספר יצירה שמיוחס לסעדיה גאון, ולהלן אני אכנה אותו מחמת הקיצור המיוחס לסעדיה, ברייטה די יוסף בן אוזיאל, ואלפה ביתה בייחוד הבורא ופירושה. כל החיבורים האלה הם אנונימיים, ומה שמאחד את כולם היא איזו תיאולוגיה ייחודית שדנה בצורה שמאפיינת אותם בעולם העליון. עכשיו, גם בברייטה וגם באלפה ביתה אין שום רמז לנושא הגולם. אבל בפירוש ספר יצירה שמיוחס לסעדיה, אנחנו מוצאים תיאורים מיוחדים במיוחד, ויש שם שלושה חידושים מרכזיים. קודם כל, הטקסט הזה הוא הטקסט הראשון שלא תולה את הדברים שלו בדמויות מהעבר, כמו לדוגמה הדמויות מהתלמוד, או כפי שנראה עוד מעט אברהם או שם בנוח, אלא מעיד על חכמים יחסית בני הזמן, שעושים שימוש הלכה למעשה בפרקטיקה של בריאת גולם. ככה למשל הוא מספר על אברהם אבן עזרא, שבורא בריאה לפני רבנו תם, על מנת להוכיח את הכוח הגדול שתמון באותיות. זאת אומרת, יש לנו כאן ממש שימוש של פרקטיקה שנוהגת. אין כאן רק עיון אינטלקטואלי, שכלי. החידוש השני הוא באינטנסיביות של העיסוק בנושא. אם עד עכשיו מצאנו רק סיפורים לקונים שאפשר לפרש אותם ככה או ככה, או פרגמנטים, או סיפורים אפילו נטולי הקשר, כאן יש לנו עיסוק אינטנסיבי שמעיד אולי אפילו על כמה ורסיות. אני אתן דוגמה. במיוחס לסעדיה נאמר שמי שרוצה לברוא בריאה, צריך לקחת קרקע בתולה, לקבור את הגולם שהוא עשה באדמה, ואז לסובב סביב העיגול 442 פעמים, וכדי להחזיר את הבריאה להפרה, עליו לעשות בדיוק את אותה פעולה רק בכיוון ההפוך, זאת אומרת ללכת לאחור. בתום הקטע הזה נמצא את המילים ויש אומרים, ומיד אחריהם ורציה קצת שונה. זאת אומרת, זה היה עיסוק שכל הזמן פותח. החידוש האחרון, ואולי המעניין ביותר, הוא הכוח שיוחס לגולם במיוחס לסעדיה. מהעת העתיקה ועד למאה ה-19, המיוחס לסעדיה הוא המפליג ביותר בתיאור שניתן לו לגולם. פה הוא אומר בפירוש שהגולם לא ניחן רק בכוח חיות, אלא גם שהייתה לו נשמה. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה לא רק על אוטומט. יש כאן יצור שנברא ויש בו נשמה. אז אלו החידושים המרכזיים, ועכשיו נעבור לבעיות. וזה נושא קצת מסובך, אז אני אבהיר לאט לאט את עיקריו. אחת החידות שליוו את המחקר על חוג הכרוב המיוחד, היא הסתמכותם על שושלת גניאולוגית בדויה, שמונה שלושה דורות של יוצרים. ירמיהו הנביא, בן סירא ויוסף בן עוזיאל. ההישענות על שושלת זו עולה בייחוד מתוך ברייטה די יוסף בן עוזיאל, ושמה ברור שהשושלת הזאת היא שמגלה סודות, והסודות האלה קשורים לעולם העליון. עכשיו, לכאורה, לא הייתי צריכה להגיד שפסאידו-אפיגרפיה מהווה בעיה. אנחנו מכירים הרבה כתבים בימי הביניים שנשאלים עושים שימוש בפסאידו-אפיגרפיה. הבעיה נובעת מזה שלא חברי חוג הכרוב המיוחד בדו את השושלת הזאת מליבם, אלא היא נמצאת קודם לכן בשני מקורות אחרים. הבעיה היא בטיב של אותם מקורות. אז נתחיל במקור הראשון, שכפי שהראה אלי יסיף, מורכב גם הוא משני מקורות. אז האחד הוא תולדות בן סירא, מדרש שנכתב ככל הנראה במאה התשיעית או העשירית בבבל, ואלפה ביתה דה בן סירא, ובשלושתם מופיעה לי השושלת הגניאולוגית של ירמיה בן סירא ויוסף בן עוזיאל, אלא ש
אין לי דרך אחרת. זה, הסיפור שבו באה השושלת הזה לעולם רחוק מקדושה, זה סיפור משונה, אפילו מביך, על פיו ירמיהו התעבר מהזרע, ביתו התעברה מהזרע של ירמיהו שנשאר שם בבית המרחץ, וככה למעשה בן סירה הוא גם בנו וגם נכדו של ירמיהו. גם העיון בתוכן עצמו של החיבורים האלה, גם התולדות וגם האלפה ביתה, לא מעלה שום קשר לחיבורי חוג הקרוב המיוחד. כמנוגד לזה, המקור השני שבו מוזכרת השושלת הגנאולוגית הזאת, הוא חיבור שנושא אופי איזוטרי ללא ספק. הוא נמצא בסוף פירוש ספר יצירה של הברצלוני. פרופסור יהודה ליבס הראה שהחיבור אצל הברצלוני הוא חיבור קטוע, ופרסם נוסח מלא שלו מתוך כתב יד ותיקן. פרופסור משה אידל אסף את כל כתבי היד שבהם מופיע החיבור, ושניהם דנו בו בפרוטרוט. כשכתב היד הקדום ביותר הוא מספריית ותיקן משלהי המאה ה-11, ולכן אני משערת שהסיפור עצמו הוא הרבה יותר קדום. הוא פותח בקטע ראשון שבו מתוארים חמישה ספרים, חמישה פרקים וחמישה סדרים שגילה בן סירה לעוזיאל בנו וליוסף נכדו, ביניהם ספרים שידועים לנו היטב, כמו ספר יצירה, ספר זורבבל, אבות דרבי נתן, ומהם ספרים שאו שאנחנו לא מכירים אותם, או שאנחנו לא מבינים עד הסוף למה התכוון הכותב, כמו סדר תקופות, סדר שעות וסדר עיבור. מעבר לשמות של הספרים לא נאמר שום דבר על תוכנם, אבל האופי האיזוטרי שלהם מחובר לגמרי, שכן מיד רוח הקודש נזעקת ושואלת מי הוא שגילה סתרי לבני אדם. החלק השני של החיבור, שכפי שהראה צחי וייס, ספק אם הוא קשור לחלק הראשון, דן בספר יצירה, אחד מהספרים שנגלו לבן סירה בחלק הראשון של החיבור הזה בכתב יד ותיקן, והוא מתואר כספר שבו השתמש האל כדי ליצור את העולם. סודות הבריאה שבספר יצירה משמשים בקטע הזה גם את אברהם ושם בנוח, וגם את ירמיהו ובן סירה, וגם את רבא ורבי זירה כדי לברוא עולם, גולם ועגל בהתאמה, כמו הסדר ההיררכי שראינו כבר במסכת סנהדרין. ולכאורה יכולנו להסיק מתוך כתב יד ותיקן, שלמעשה למרות שאני לא מוצאת שימוש ב... נעשה את זה אחרת. לכאורה אנחנו יכולים להגיד שאם אנחנו מוצאים גם בכתב יד ותיקן דיון כל כך מפורט על הגולם, וגם במיוחס לסעדיה אנחנו מוצאים דיון כל כך מפורט מהגולם, אין פלא למה המיוחס לסעדיה השתמש בשושלת הגנאולוגית הזאת, ואחר כך גם בברייתא אנחנו, למרות שאנחנו לא מוצאים שם בכלל דיונים על הגולם, הם השתמשו במיוחס לסעדיה, וגם סודות אחרים שלא קשורים לבריאת גולם, הם יפנו לשושלת הזו. הבעיה שגם כאן הנושא הוא הרבה יותר מורכב. הנוסח המודפס של סעדיה, של המיוחס לסעדיה, יצא לראשונה כנספח לספר יצירה בשנת 1562. כבר מההתחלה הובן שהנוסח שנדפס הוא נוסח לקוי וחסר, ושטיין שניידר קבע שהנוסח הטוב, המלא והשלם ביותר נמצא בכתב יד מינכן 40. מתוך כתב היד הזה הוא העלה את המסקנות שלו במאמר, ומתוך כתב יד מינכן 40 הוא פרסם רק את ההקדמה. בהקדמה הזאת מובא לנו גם סיפור על אברהם ושם שבוראים גולם, וגם סיפור על ירמיהו ובן סירה שבוראים גולם, ולכאורה יכולנו להגיד, הנה, הקרבה הושלמה. למרות שבנוסח הנתפס אנחנו לא מוצאים את השושלת הגנאולוגית של ירמיה, בן סירה ויוסף בן עוזיאל, הרי שכאן בהקדמה שלא נתפסה, מתוך כתב יד מינכן 40, הקשרים מתבררים. אלא שגם, שוב, זה לא נגמר. וכשבוחנים את עדי הנוסח של המיוחס לסעדיה, אנחנו מגלים שיש לנו שתי משפחות עיקריות. המשפחה האחת,
זאת המשפחה של כתב יד מינכן 40, שמתוכה פרסם שטיין שניידר את ההקדמה, והמשפחה השנייה, שאני חושבת שעד הנוסח הטוב ביותר שלה, הוא כתב יד מוסקווה גינצבורג 737, היא שונה ממינכן 40, בזה שחסרים ממנה הרבה מאוד קטעים. כל הקטעים שחסרים מכתב יד מוסקווה, ונמצאים בכתב יד מינכן 40, אני סבורה, ואני לא אפרט את זה כאן, שמקורם מאוחר, והם קשורים בחוג המרכזי של חסידות אשכנז, וביותר הם קרובים לכתבים של רבי אלעזר מוורמס. יוצא מכאן שההקדמה שלכאורה נתלנו בה לקישור הגנאולוגי המשונה הזה, היא בעצם לא חלק אינטגרלי מהמיוחס לסעדיה, וכך חזרנו לשאלה שהתחילה את הדיון, מה מצאו לנכון חוג הקרוב המיוחד להשתמש בשושלת הזאת. אני סבורה שברור לי שחסרה לנו איזושהי עדות טקסטואלית שתקשר גם בין כתב יד ותיקן וגם בין המיוחס לסעדיה, והעדות הזאת טרם נמצאה. רק לחלק הזה אני רוצה אנקדוטה, אחר כך נעבור לחסידות אשכנז, אבל יש לי אנקדוטה קצרה. פרופסור יוסף דן העלה את ההשערה שהחיבור על בריאת הגולם על ידי אברהם ושם וירמיהו בן סירא מכתב יד ותיקן, הוא חלק מתוך האנתולוגיה של סיפורי בן סירא בימי הביניים, אותה פרסם יסיף. ושלפנינו בעצם עוד יצירה פרודית, הומוריסטית, בדיוק בדרך שבה הוא פירש את הקטע מהתלמוד. זאת אומרת, יש לנו כאן איזה הומור. והוא טוען דבר כזה, גם התיאור של אברהם שיושב ולומד את ספר יצירה ועל פי הדברים נאמר ולא היה יכול להבין בו כלום, אין ספק שהוא תיאור פרודי. גם ההישג המופרז הזה על פיו אברהם ושם מצליחים לברוא עולם ולהשיג את כל מה שליבם חפץ, אין ספק שזה משהו קיצוני. וגם התיאור המבודח על פיו רבי רבא וזירה אוכלים את העגל ומיד נשכח לימודם, גם זה בעיניו בגדר איזושהי הלצה שמתחברת לתולדות בן סירא שגם הוא מדרש סטירי. דן מספר שכאשר יסיף הכין את המהדורה הוא ביקש ממנו לשים לב אם יש בטקסטים של התולדות או של האלפא בטא איזשהו רמז לסיפור הגולם. אבל באף אחד מעשרות כתבי היד שיסיף בדק לא נמצא שום זכר לסיפור הגולם. לפני זמן לא רב, שאל אותי פרופסור שמחה אימנואל, למקורו של קטע גניזה קטן שנמצא בכתב יד קיימבריץ טיילור שכטר 246. בקטע הזה נמצא אפיונים מובהקים של תולדות בן סירא, כמו הזכרתם של רב פאפה ורבי זירא, שעל פי התולדות באו לעולם ללא תשמיש, בדומה לסיפור לידתו של בן סירא. גם הכינוי שלו, שלמה, שגם הוא מופיע בתולדות, ובתום קטע הגניזה הזה כתוב שנבוכדנצר שואל אותו שאלות, עכשיו נבוכדנצר גם הוא דמות מרכזית מאוד בתולדות, ובתום שאלותיו יוצאת בת קול שקשורה לגילוי רזים, ומוזכרים בפירוש חמישה ספרים שנגלו לעוזיאל וליוסף. למרות הקיטוע הברור, וזה באמת פרגמנט יחסית מאוד קצר, אנחנו רואים פעם ראשונה עדות טקסטואלית שקושרת בין כתב יד ותיקן ובין התולדות. האם אכן העדות הטקסטואלית הזאת מוכיחה לנו שהחל מהעת העתיקה ועד למה שאנחנו מוצאים בכתב יד ותיקן לא התייחסו לבריאת גולם אלא כקוריוז וזה היה חלק מהומור? קשה לי להניח את זה, אבל וברור שנדרש כאן עוד מחקר, אבל אין ספק ששאלת השושלת הגנאולוגית המאוד מסקרנת הזאת טרם באה אל פתרונה. כך או כך, אין ספק שלכל הפחות במאה ה-11 כבר אין אפשרות לפרש את נרטיב הגולם כקוריוז או כאגדה. מכאן ואילך מתייחסים אליו החכמים כנושא נכבד בעיונם האיזוטרי. נעבור עכשיו לעניין הרב שעורר נרטיב הגולם באשכנז. כאן אנחנו מוצאים שהמסורת על בריאה
גם של אברהם ושם וגם של ירמיהו בן סירא, יפיק מאוד ברור. כל ההגדה הזאת נמצאת אצלהם בהרבה הרבה מקורות, גם בהקדמה שדיברנו עליה קודם, אנחנו מוצאים אותה גם בספר גימטריות, גם בספר הרוקח, גם בחוכמת הנפש. זאת אומרת, יש לנו כאן אפיק אחד מאוד ברור, שאנחנו רואים אצלו שינויים גם ברמת הפיתוח וגם בפרטים, אבל הוא קיים לחלוטין. אבל בנוסף לאפיק הזה, אנחנו יכולים למצוא אפיק נוסף. אפיק שיש בו מרשמים קונקרטיים לבריאת גולם. בנושא הזה מפורסמים ביותר דבריו של רבי אלעזר מוורמס בפירושו לספר יצירה, בו מובאים שניים ואולי שלושה פירושים, תיאורים של יצירת גולם. המקור המפורסם ביותר בא בסוף הספר, ובו יש לנו תיאור של ריטואל שנמצא בו מסגרת כמעט סיפורית. מתואר איך האדם שרוצה לברוא גולם צריך קודם כל לעבור טקס התארות, לטבול, ללבוש בגדים לבנים, לאחר מכן כיצד הוא צריך לקחת את האפר מקרקע בתולה ללוש אותה, ואז מתוארים לנו בפירוט כיצד הוא צריך להשתמש בצירופי האותיות שנקבעו בספר יצירה, והוא מוסיף שם עוד פרטים שאת הצירופים האלה הוא צריך להגיד בנוסף לשם המפורש ובנוסף לששת סימני הניקוד. וזה תיאור, זה לדעתי אחד מהתיאורים המפורסמים ביותר לבריאת גולם. אבל בנוסף לקטע הזה נמצא עוד דיון ארוך שמובא כחלק מהפירוש שלו על ספר יצירה, על הפרק השני בספר יצירה. בקטע הזה נעדר לחלוטין התיאור של טקס ההתארות, וגם אין שום זכר ללישת הגולם מאפר ומים, אבל מתוארים בו ביותר הטכניקות של צירופי האותיות, ומה צריך לעשות כדי שהבריאה תעלה בחיים, ומה צריך לעשות כדי להשיב אותה להפרה. בסוף הקטע הזה מצהיר רבי אלעזר מוורמס שהוא מעלה על הכתב מסורת אותה הוא קיבל מרבו, רבי יהודה החסיד, תוך שהוא מציין מסורת נוספת שאותה הוא קיבל מאביו, יהודה ברבי קלונימוס, על פיה ישנם 231 שערים ולא 221 כפי שציין רבו, רבי יהודה. העובדה שרבי אלעזר סומך את דבריו על דברי רבו היא לא מקרה נדיר, להפך. אנחנו מוצאים את זה ברבים מכתביו שהוא מעיד על המסורת הזאת, על מסורת שעוברת מרבו או מאביו. זה נוגע לעניינים ספציפיים, אבל זה נוגע גם לנושאים תמטיים רחבים. ככה למשל בסוף ספרו סוד הירזייה הוא אומר במפורש, אכתוב לך סוד המרכבה כאשר קיבלתי מפי רבנה רבי יהודה החסיד ומרבי שמואל וכן מאביו, וזאת גם התמונה שעולה בפירושו על התפילות ובפתיחת הדרשה לפסח. יש מקרים רבים שרבי אלעזר לא מציין שהמסורת שהוא אותה הוא מעלה על הכתב הוא עוברה לו מרבו, אבל ברור שזה כך, כמו לדוגמה הלכות תשובה בספר רוקח, אין ספק שהן מיוסדות על דברים שבאים בספר חסידים, שרבי יהודה חסיד מצידו סמך אותם על דבריו של רבי שמואל במחברת התשובה. מה שאני מנסה להגיד, שיש לנו כאן חוג במובנו הפשוט. תורה איזוטרית שעוברת מרב לתלמיד במסגרת של בית מדרש. וכאן, כמנוגד לשאיפה שמלווה את המחקר לסתור או להפריך קביעות, אני דווקא מעוניינת לבסס באמצעות הדוגמה של מרשמי הגולם, תזה אותה העלה דן בנוגע לכתב יד אוקספורד, קטלוג נויבאואר 1567. אחד הספרים של רבי יהודה החסיד שנחשב אבוד במשך שנים הוא ספר הכבוד. למרות שרבי יהודה החסיד אף פעם לא חתם על כתביו, אנחנו יכולים ללמוד על הספר הזה מכמה מקורות בלתי תלויים. הוא מוזכר גם אצל רבי אלעזר בספרו הרוקח, הוא מוזכר גם על ידי מקטרגם החריף של חסידי אשכנז אצל רבי משה טאקו, וביותר אנחנו יכולים ללמוד עליו מתוך ספר ארוגת הבושם, שלמעלה מ-50 מובאות מתוך ספר הכבוד נמצאות שם. בשנים האחרונות, וכפי שהוא מעיד אחרי התלבטות, קבע יוסף דן כי החיבור שכותרתו היא ספר הכבוד בתוך כתב יד אוקספורד, קובץ שמיוחס כולו על פי קטלוג הספרייה הלאומית לרבי אלעזר מוורמס,
אינו אלא ספר הכבוד האבוד לרבי יהודה החסיד. נימוקים שונים הביאו לקביעתו, כשבין המרכזיים ביניהם ניתן למנות את הסיפורים שמשולבים בספר הכבוד, שזה אחד מן הסממנים שמאפיינים את כתיבתו של רבי יהודה החסיד, שאנחנו יודעים שלמעלה מ-400 סיפורים באים בספר חסידים, ולא רק כסוגה ספרותית, אלא גם בתוכן. אנחנו יכולים למצוא סיפורים בספר הכבוד שבכתב יד אוקספורד, שניתן למצוא להם מקבילות גם בספר חסידים וגם בחיבורים אחרים פרי איתו של רבי יהודה החסיד. ואני רוצה להוסיף חוליה נוספת שתאשש את טענתו של דן. בספר הכבוד שבכתב יד אוקספורד נמצא קטע שלם שדן בספר יצירה ובו תיאור בריאת גולם שמקביל לדבריו של רבי אלעזר. כשמשווים את שני הנוסחים, זה שאמרנו שמופיע בפירושו של רבי אלעזר על פרק ב' בספר יצירה, ולקטע הארוך שדן בבריאת גולם שבא בכתב יד אוקספורד תחת הכותרת ספר הכבוד, אנחנו נמצא שיש כאן מקבילה. זה לא ציטוט מדויק, אבל העיקר, זאת אומרת, תיאור הטכניקה, הרשימה המפורטת של צירופי האותיות ודרך הפירוש של משניות ספר יצירה, כל אלה מקבילים. הדמיון הרב בין שני המרשמים מוכיח מצד אחד כמובן את שעדותו של רבי אלעזר יש על מה שתסמוך, אבל גם קובע תומך בקביעתו של דן, על פי הספר הכבוד שבכתב יד אוקספורד הוא ספר הכבוד האבוד של רבי יהודה החסיד. וכאן אני רוצה להוסיף, כל מי שקורא את ספר הכבוד שבכתב יד אוקספורד לא יכול שלא להבין שזה נושאים מרכזיים שנדונים בחסידות אשכנז, שהם מהותיים לתיאולוגיה שלה, חוזרים ונשנים בו. ממונים, שרים, שדים, שרי כוס ושרי בוהן, קידוש השם, כל הנושאים האלה שחוזרים ונידונים וחוזרים ונידונים כיאה גם לרבי אלעזר וגם לרבי יהודה, נמצאים גם בו. כך שקשה לי להניח שכשיש כותרת ספר הכבוד ואנחנו מוצאים את אותם נושאים פלוס עוד דברים שמחזקים את קביעתנו, זה יהיה קשור לאישיות אחרת. בשנים האחרונות אנחנו מוצאים מגמה ברוכה, וחיבורים מכתב יד אוקספורד יצאו או עומדים לצאת לאור. שניים מהחיבורים שיצאו הם ספר תגין שנתפס על ידי יעקב בסר, ובימים אלו ממש יצאה לאור מהדורה של שער סמוכים על ידי הרב לוי יצחק חריטן. שני המאדירים קבעו, בהתאם לזהות שנקבעה בקטלוג, את רבי אלעזר מוורמס כמחברם. ולמרות שנעדרים מחיבורים אלה הסממנים האופייניים לכתיבתו של רבי אלעזר, שבאים לידי ביטוי בכתיבת שמו בדרכים שונות, או אלעזר הקטן, או נוטריקונים, או גימטריות, שבאים בכל החיבורים או בהתחלה או בסוף חיבור, עדיין הם החליטו שרבי אלעזר הוא המחבר, כשהטענה העיקרית שלהם הייתה שיש המון מקבילות, גם בין שער סמוכים וגם בספר תגים, לכתביו האחרים של רבי אלעזר. אני סבורה, בשל המורכבות הרבה והדמיון בין כתביהם של שני היוצרים הגדולים הללו, שהדוגמה בנושא הגולם היא כמובן דוגמה מובהקת לכך, כי מקבילות לכתביו של רבי אלעזר אינן יכולות להיות קנה המידה היחיד לקביעת בעלותו על חיבורים אלה. אני סמוכה ובטוחה שאם פרסומם של חיבורים נוספים מהקובץ, ביניהם ספר הכבוד שהרב יעקב ישראל סטל שוקד בימים אלה על הדרתו, נצליח להעמיק את הבנתנו ולעמוד על המשותף והשונה בעולמם של יוצרים אלו. תודה רבה.